לפני שאני אתן את רשות הדיבור למרצה שלנו, אני רק רוצה להזכיר, שמתי לב שהיום זה יום הזיכרון של חברנו דוקטור שמחה ולנר, שנפטר נדמה לי לפני, אני חושב, 9 שנים, אבל אני לא בטוח, ודוקטור שמחה ולנר היה מאוד פעיל בסמינר הלוח העברי, ואני מחשיב אותו כמורי ורבי בהרבה דברים, הוא לימד אותנו הרבה דברים, והיה איש ישר וטוב, ועם בעל מדען גדול, כלומר מלומד גדול, עם המון המון ידע בלוח העברי, ועד היום אני משתמש מדי פעם ברשימות שלו לגבי כל מיני דברים של הלוח העברי. אני אהבתי גם את צורת החשיבה שלו, ואיך ללמד למשל, את הסיבת של שתי התחיות האחרונות, שתמיד קצת קשה להסביר לילדים למה יש עוד שתי תחיות נוספות, והוא הסביר את זה בצורה פשוטה וטובה, וקלה להוראה, אז לכן זו ההזדמנות ככה להזכיר את זכרו, יהי זכרו ברוך. ועכשיו אני עובר לחיים, ברוך השם, אז אנחנו שמחים לארח היום את מר יצחק ארטמן, שידבר על עבודה שהוא כתב עם שלמה גוטמן, אז תודה רבה לשתיכם. כמה משתתפים יש? כן, להיות בשקט בבקשה. והנושא כתוב פה, כתוב לכם, רצפים ייחודיים לתריסר שנים, בבקשה, יצחק הרטמן, רשות הדיבור אליך. שלום. תודה רבה. יש פה רצף מאוד ייחודי שהתחיל בשנה תש"ע, 2009, כשראש השנה היה בשבת. בשנים הבאות, אנחנו יכולים לראות שראש השנה חל ביום ה' פעמיים, ב', עוד פעם ביום ה', אחרי זה פעמיים ביום ב', יום ה', פעמיים ביום ב', ובתשפ"א נסגר בשבת. Okay, אנחנו נדבר על כמה דברים, נציג את התופעה, נדבר קצת על הגורמים, הגורמים להתהוות הרצף, תכונות שנות הרצף, נעשה סקירה מהירה על לוח סמך א' ראשים שקשור להתהוות הרצף. יש רצף, נדבר על רצף שבא ממחזור אחד או שורה אחת בלוח סמך א', או רצף שבא משתי מחזורים עוקבים כרונולוגיים בלוח סמך א'. מזה נגיע לפיצור שורות, שורה ממשיכה בשורה קודמת, שגורמים לה, שאנחנו יכולים לדבר על התהוות הרצף. עיגול רבנו נחשון ותקופות הרצף, עיקריות הרצף, ועוד שני רצפים נדירים, שבמקום להתחיל בשבת, הוא מתחיל בבית, ורצף שני, שבמקום להסתיים בשבת, הוא מתחיל ביום ה'. והשפעה של מולד זקן על שני הרצפים הנדירים האלו. בסוף יש פה מחזור מאוד ייחודי, מחזור זהב. כמו שאמרנו, בתשע"א, ראש השנה חל ביום ה', ואני קורא לזה, ראש השנה היה ב-ה' ה' ב', ה' ה', אחרי זה בבית בית, בית פעמיים, והי, הפסקה של היי, ועוד פעם בבית בית. אם אנחנו נסתכל טיפה יותר רחבה על התופעה, אנחנו יכולים לראות שהוא מתחיל בעצם שנה לפני זה, כאשר ראש השנה חל בשבת, ומסתיים שנה אחרי, 10 השנים, שראש השנה חל בשבת. הסיבה ש... זה קפץ לי, ואני חושב שלפי המאמרים שנכתבו, כאשר ראש השנה חל ביום ה', אז יש לנו 3 ימי שבתון, וזה קרה
בשנתיים רציפים, ואחרי זה הפסקה, ועוד פעם שנתיים רציפים, והעלה הסרקנות שלי, ועוד כמה אנשים שראיתי כתבו מאמרים בנושא הזה של בעצם החמש שנים או שנתיים רציפות. אוקיי, אם אנחנו מסתכלים על שש שנים הראשונות של הרצף, ונחליף בין ה' וב', אני קורא לזה, נקבל תמונת מראה של שש שנים הראשונות בשש שנים הסופיות. עוד תכונה, ראש השנה חל חמש פעמים, ביום ה' בשמונה שנים, ואחרי זה חמש פעמים ביום ב' במשך שמונה שנים. הסתכלות אחרת טיפה, ראש השנה חל שנתיים רציפות באותו יום בשבוע, ארבע פעמים במשך עשר שנים. אני אומר פה ה' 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 פעמיים וב' ב' פעמיים. מה גורם לרצף, לראש השנה, יותר נכון, לחול בשנתיים, באותו יום בשבוע, שנתיים רצופות. אם א' תשרי חל, אם שנה, אם מספר ימים בשנה מתחלק בשבע ללא שעריות, מה שאנחנו קוראים מודולר אפס, ראש השנה יחול בשנה אחריו באותו יום. אם אנחנו מסתכלים על אורכי השנה, אנחנו יכולים לראות שבשנה שלמה מעוברת, המספר הימים הוא 385, שמתחלק בשבע ללא שארית. יש פה את המפתח גדה הוז, שאנחנו יכולים לדעת לפי מספר הימים בין שנה אחת לשנה הבאה, איזה סוג שנה, אם זה ג' שלושה ימים בין שנה לשנה, זה פשוטה וחסרה. אם זה ארבע ימים, זה כסדרה ופשוטה. אם זה חמישה ימים בשנה פשוטה, זה שנה שלמה, בשנה מעוברת. חמישה ימים חסרה מעוברת, שישה ימים מעוברת כסדרה, ושבעה ימים, כמו השנה שאנחנו מדברים עליו, שנה שלמה מעוברת. אם אנחנו מסתכלים על הרצף, אנחנו יכולים לראות שאחד הדברים שדרוש כדי להתוות, לצרף את הרצף יוצר, השנה השנייה, החמישית, שביעית והעשירית, חייבים להיות שנים מעוברות ושלמות, עם 385 ימים, ולכן שנה אחרי זה, א' תשרי ראש השנה יחול באותו יום בשבוע. עוד תכונה בתוך הרצף שנראה את השימוש בו אחר כך, בשנה חמש, שש ושבע, זה שנה פשוטה בין שתי מעוברות, וכסדרה, שנה כסדרה. שנה כסדרה, השארית שלה הוא ארבע ימים, לכן בשנה השביעית, ראש השנה יחול ארבע ימים אחר כך, ביום ב' בשבוע. אם אנחנו נסתכל בתוך מחזור של 19 שנה, מתי זה, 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 זה חל, זה מתחיל בשנה שנייה של מחזור 2, ומסתיים בשנה 13 של מחזור 19, כאשר שנה 12 של הרצף הוא שנה 13 של מחזור 19. סקירה קצרה על לוח סמך א'. אוקיי, לוח סמך א', בנוי מ-61 שורות ו-19 טורים, כאשר בכל תא של הלוח יש את הסימן של אותו שנה. מספר החלקים בלוח סמך א', 181, 440, מספר החלקים בשבוע. ערן בכמה, לפני שני סמינרים הוא הזכיר את זה, וכמה עבודות שלו גם כן מזכיר את זה, המולד המחזור לא יכול לחול בכל ימי, כל חלקי השבוע, אלא בקביצות של חמש, קביצות של חמש עם
שנה, אם אם השנה היא זוגי, אז אנחנו נקבל חמש ועוד עוד מולד מקור הרוח 557,440 ייתן לנו ועוד חמש ייתן לנו ספרה הראשונה בתשע, ואם זה שנה זוגי ספרה ארבע, ואם לא זוגי שנה הספרה הראשונה תהיה תשע. עוד נקודה, שאם אנחנו ניקח את כל זה מספר המחזור? מה מספר זוגי ואי זוגי פה? המחזור או השורה? בעצם זה גם מחזור? ספרת היחידות, ספרת היחידות של המולד. אוקיי. עוד נקודה שאירן הזכיר, שאם אנחנו ניקח מספר העיקריות, מספר העיקריות, זה טווח השורה חלקי חמש, בגלל של הקפיצות של חמש. אם אנחנו ניקח את מספר העיקריות בלוח 36,288, נכפיל אותו במספר 19 שנה במחזור, אנחנו נקבל את מחזור הלוח 689,472. כל שורה של הלוח שונה משורות אחרות בלפחות סימן אחד, כך אנחנו יכולים לראות מתי את השורות השנים שהסימן השתנה. מולד השורה היא מולד השורה, המחזור הראשון של 19 שנה. אוקיי, פה אנחנו משתמשים, נשתמש במולדות מעשיים, שלא מולדות של פיתוח מלוח ארבע ראשים, אלא תיקון לפי חמש היחידות שיכולים להיות. טווח שורה זה פרק הזמן בחלקים בין שורה אחת לשורה הבאה, ואם אנחנו ניקח את העיקריות של שורה הראשונה, 1065, נכפיל אותו בחמש, נקבל 5,325 חלקים, שזה טווח של שורה אחת. אם אנחנו עוברים על לוח סמך א', אנחנו נראה שבשורה 19 ו-20, יש לנו את הרצף שאנחנו מדברים עליו, כולל השנים המעוברות והשלימות. אוקיי, שורה לפני זה יש לנו את השינוי, ושורה אחרי זה יש לנו את השינוי. אם אנחנו הסתכלנו על מחזור 19 שנה, ראינו שבשנה 5-6-7 או 6-7-8 ב-19 שנה, זה פשוטה בין שתי מעוברות. גם בסוף המחזור של 19 יש לנו את התופעה הזאת שפשוטה בין שתי מעוברות. מתוך זה אנחנו יכולים לבנות רצף משתי מחזורים עוקבים. אם ניקח שבע שנים בסוף מחזור 19, נשים אותם בתחילת הרצף, אחרי זה ניקח, חמש שנים של המחזור העוקב כרונולוגי, ונשים אותו בסוף הרצף, אנחנו מקבלים אותו תופעה של פשוטות ומעוברות, ליצור רצף שבא משתי שורות. כן? אם אנחנו רואים על הלוח, אנחנו רואים ששורה 34-35, שממשיכות לשורה 59-60-61, אנחנו נקבל אותו רצף שבא משתי שורות. אוקיי, אחת השאלות, או מה שהתחלתם שאנחנו רוצים לדעת, משורה 34-35, מה החלקים שלהם שממשיכות לשורות 59
סליחה, 60-61, וכדי לחשב את זה, אנחנו נצטרך לעשות כמה פעולות חשבוניות על מולד השורות. אתנחת קלה פשוט לחדד מושגים. יש לנו את מולד השורה שמופיע בלוח סמך א', ולהבדיל ממולד מחזור, זה מולד מחזור באחד המחזורים בתוך אותו שורה. טווח שורה, הסברנו שמרווח הזמן בחלקים של שורה מסוימת. שורה שממשיכה היא המולד, המחזור הבא אחרי סיום של 19 שנה. החישוב שלו הוא פשוט את מולד המחזור, תוספת יתרון מחזור, ואנחנו נקבל את מולד המחזור הממשיך. לפי זה אנחנו יכולים לחשב איזה שורה המחזור הרצף ממשיכה. שורה קודמת זה לקחת את שורה הממשיכה, את מולד שורה הממשיכה, נחסיר ממנו יתרון מחזור, ונקבל את מולד המחזור שקדם לשורה הממשיכה. לפי הערכים שקיבלנו משלוש וארבע, נפצל את השורות. להדגיש, אני רוצה להדגיש, כשאנחנו רואים שורה ממשיכה או שורה קודמת, אלו שורות המייצות רצף כרונולוגי, ולא שורות עוקבות בלוח סמך א'. נשתמש כדוגמה לשורה, למחזור של שורה 35, שמולד שלו הוא 132,684 חלקים, נוסיף עליו יתרון מחזור, נקבל 202,399 חלקים, נחסיר ממנו את הטווח של החלקים של השורה, ונקבל את המולד של מחזור הבא אחרי 35. שורה 36 הוא בעצם סוף הטווח של שורה 35, וכשאני מדבר על סוף הטווח זה עד ולא עד בכלל, נבצע אותן פעולות על 36, תוספת מחזור למולד שלו, חיסור של, של שבוע, ונקבל את המולד של השורה, מולד המחזור הממשיך מ-36. הטווח של שורה 35 הוא בין 20,959 עד 23,634, טווח של 2,675 חלקים, בדיוק הטווח של שורה 35. כמו שאמרנו, שורה 35 ממשיכה לשורה 59, אוקיי, הטווח שלו בתוך שורה 39, סיום ההמשך של שורה 35 חל בתוך שורה 61, ואנחנו יכולים לראות ששורה 35 ממשיכה לשורות 59, 60, 61. וכמו, אנחנו יכולים לראות פה ש-34 ממשיכה ל-35 לפי המחזור ההמשך שלו, ו-35 גם כן ממשיכה בשורה 59. שורה 36 ממשיכה לשורה 61. Okay. אם אנחנו רוצים לדעת מה החלק של 35 שממשיכה לכל שורה המולד של 35, אנחנו נצטרך לחשב את המולד המקדים של שורות האלו. אוקיי? לחשב את המולד שקדם כרונולוגית לשורה 59, נחסיר יתרון מחזור מהמולד של שורה 59. היות ומחזור, והמולד של מחזור 59 קטן מיתרון מחזור, נוסיף ערך של שבוע למולד המחזור, ואז נחסיר את היתרון, נחסיר יתרון מחזור מהמולד שקיבלנו. התוספת של שבוע אפשרית בגלל שזה לא משפיע על יום בשבוע של שחל מולד תשרי.
אוקיי, מוסיפים את הערך של שבוע למולד השבוע, מקבלים 200,904 חלקים, נחסיר ממנו את יתרון מחזור, ונקבל את, את המולד של המחזור המקדים של 59, 131,189. שהוא במולד מחזור של, מולד מחזור בשורה 33. נבצע את אותם פעולות על שורה 30, על שורה 61, סוף הטווח, ונקבל 133,889. אוקיי, ניקח את המולדות המקדימות של שורה 60-61, נשתמש בזה כדי לפצל את שורה 35, ונקבל שורה 35 א', הוא לפי מולד לוח סמך א', מולד 35 ב' מתחיל במולד המקדים של שורה 61, ו-35 ג' מתחיל במולד המחזור המקדים של שורה 61. אוקיי, אמרנו שמולד 35, מולד המקדים של 35 חל בשורה 33, ניקח את המולד המקדים של שורה 58 ואת המולד המקדים של שורה 59, ונפצל את שורה 33 לפי המולדות שקיבלנו. נקודה שכדאי לציין, שגם 34 וגם 35 ממשיכות לתוך שורה 59. עוד נקודה, הפיצול של 59 ל-59 עד ל-59 לא נובע מ-33-34, אלא בשורה שממשיכה, בשורות הממשיכות של שורה 59. אם ניקח לוח סמך א' המפוצל, אנחנו יכולים לראות שמ-33 ב' שממשיך ל-59-4, 34 שממשיכה ל-59, 35 א' שממשיכה לשורה 59 ב', שורה 35 ב' ממשיכה לשורה 30, ושורה 35 ג' שממשיכה ל-35, ל-61, אנחנו נקבל את הרצף של אנחנו מדברים עליו. אחד הנקודות שעולות מפה, שאם אנחנו רוצים בעצם לדעת כמה פעמים א' ראש השנה, או א' ראש השנה חל בתקופה מסוימת, או רצפים מסוימים, לא מספיק לנו להסתכל על 19 שנה, אנחנו בעצם צריכים להסתכל גם על 19 שנה של המחזור הראשון, וגם את המחזור הממשיך של אותו שורה. ואז אנחנו יכולים בעצם לדעת בעצם כמה פעמים א' תשרי חל במספר, בתקופה שאנחנו רוצים להסתכל. אוקיי, כמו שערן הסביר כמה פעמים, מספר היקריות הוא טווח של שורה לחלק ל-5, כן, בגלל שהמולד, המחזורים, קופצים כל פעם 5 שורות. אנחנו יכולים לראות פה שמשורה אחת יש לנו 4 פעמים משורה 19 ו-829 פעמים משורה 20, סך הכל 833 היקריות. כאשר הרצף בא בשתי שורות, יש לנו 294 משורה 33, 5 משורה הקצרה 34, ו-535 משורה 35. סך הכל 834 משתי שורות. סך הכל העיקריות של הרצף המיוחד הזה במחזור הלוח הוא 1667, או במינים אחרות, 2.42 פעם באלף שנה, או בערך 414 פעם, פעם ב-414 שנים. עיגול לרבינו נחשון, יותר חזרה,
אחרי רמז שנים, 247, המולד המחזור נסוג 905 חלקים בערך 50 דקות ו-17 שניות. אם מולד המחזור אחרי רמז שנים חל באותו שורה, אנחנו נקבל שוב את אותו רצף. לדוגמה, הרצף הקודם היה הרצף הקודם היה בשנת תף קוף חף ג' 1762 לועזי. הרצף התחיל, המחזור התחיל בשנה תף קוף י' א' שמולדו 1034, 954 חלקים, שהוא בשורה 35. נחסיר ממנו את המולד, אחרי רצף של רמז שנים, נקבל את תריסר שמתחיל ב-2009, המחזור הנוכחי התחיל בתפשין נון ח' 1997, מולד שלו 134,439 אלף חלקים, שהוא 905 חלקים לפני המולד שהתחיל את הרצף. אוקיי? ולכן המולד השורה, המחזור הנוספי נוכחי גם כן יוצר לנו את הרצף. בעבודת הדוקטורט של ערן, הוא בנה כמה טבלות מאוד, מאוד מעניינות. הטבלה שמוצגת פה זה טבלה של נספח 6. יש לנו כאן רמז שנים, בנוי מרמז והמולד של תחילת הרמז, 13 מחזורים של 19, ובתוך התאים המספר שורה של שמתייחס לאותו מחזור של 19. כל שורה מהווה שינוי של המחזורים, הסימנים שלהם. גם כן השימוש במחזורים, במספר שורה, סליחה, מאפשר שום, במקום להציג 19 סימנים, אנחנו יכולים להסתכל על השורה, ואז ללכת לסלוח סמך א', לראות את המחזור שלו. המחזור הראשון בתקופה שלנו התחיל במחזור הזה, 23, כאשר אנחנו רואים כאן מחזור ראשון ב-35, מחזור השני, 61, 13 מחזורים של רמז, אנחנו חוזרים לשורה 35 ו-61. אם אנחנו נסתכל איך נראה השורה 35-31, אנחנו נראות פה את הרמז, את הרצף שלנו שמתפרס על שתי השורות. אם אנחנו מסתכלים על לוח רמז של ערן, אנחנו יכולים לראות ארבע פעמים שהרמז נוצר, 33-35 נוצר את הרמז הזה. הרמז שאנחנו מדברים עליו הוא הרמז השני בתוך תקופה של ארבע רמזים. אוקיי, כמו שאמרנו, כל רמז שנים על המולד נסוג 905 חלקים, ו מהרמז, הפעם הראשונה שהרצף מתחיל, מקבלים, אחרי שמורידים 905 חלקים, אנחנו מקבלים את המחזור הבא. אם אנחנו נסתכלים על לוח רמז של ערן, אנחנו יכולים לראות שאחרי הרצף הנוכחי, יש לנו עוד פעמיים רמז בו הרצף יחול. אוקיי, הם וו יוד זין וו רש סמך דלד, אלו השנים
של שני הרמזים הנוספים. ברמז השלישי, כשמורידים שלוש פעמים 905 מהמולד הראשון, אנחנו מקבלים 232 חלקים, שזה חל בלוח בשורה 33. אוקיי, שימו לב שהדילוג תמיד ידלג על שורה 34. בלי להיכנס יותר מדי, אם השורה 34 חל בתוך התקופה, היא תמיד תהיה השנה השלישית בתוך הרצף השלישי בתוך התקופה. זה יחול אם התקופה מתחילה בין 134,469 עד 20 חלקים נוספים, 134,489 חלקים. בעבודה של איראן בבדד הוא פיתח נוסחה שממנו אפשר לחשב את השנה של מולד מסוים. איראן שלח לנו את האקסל הזה והשתמשנו בו, שמנו את המולד הראשון של שורה 19 בתא הראשון של האקסל, קפצנו כל פעם חמישה חלקים, וסיימנו את השורות לפי הרמז המולד האחרון של השורה האחרונה. כאן זה המולד של שורה 21, פחות חמישה חלקים. במקור של שתי שורות התחלנו עם שורה 34, המולד האחרון הוא מולד 36, פחות חמישה חלקים. נקודה שכדאי לשים לב, השנים שאנחנו מקבלים אינם לפי סדר כרונולוגי, פשוט לקחנו את הרשימה באקסל ועשינו סידור לפי השנים. כאן אנחנו רואים את 13 המחזורים שחלים בתוך 6,000 שנה. כל שר מסמן תקופה של רצף. השר האדום הוא נובע משורה אחת, ושר הבורדו נובע משתי שורות. אוקיי? במשך כל אורך מחזור הלוח, אנחנו רואים פעם אחת משורה אחת, פעם אחריו משתי שורות, פעם אחת שורה אחת, ועוד פעם, עוד פעם משתי שורות, וככה הוא חוזר לאורך כל הלוח. אוקיי, הנקודה שמעניינת, שמספר הרצפים בתוך תקופה תלוי תלוי במולד הראשון של הרצף. אם יש מספיק חלקים שהם 4 כפול 905 חלקים של רמז ועוד לפחות חלק אחד, אנחנו נקבל חמישה רצפים בתוך תקופת הרצף. בכל תקופת הרפץ כמובן מספר השנים בין רצף לרצף הוא 247 שנה, והנסיגה שלו הוא כמובן 905 חלקים כל פעם. תופעה מעניינת שהמספר השנים בין תקופת רצף לתקופת רצף אחריו הוא 1360 או 768, גם כן לפי המקור של הרצף, אם זה שורה אחת או שתי שורות. כמו שציינו, יש שתי רצפים נדירים. הרצף הראשון מסתיים בשלוש השנה חל ביום ה', והרצף הנדיר השני
מתחיל ביום ב' במקום יום ז', נקודה מעניינת שהשנה היחב ז' היא גטרד. היחב ז' בשורה 21 גטרד. יש גם כן אפשרות שהרצפים הנדירים ייווצרו בשתי מחזורים, שורה 33 שממשיך לשורה 58, 58 בשנה החמישית שלו, מתוך ה-19, ראש השנה חל ביום ה', והרצף השני משורה 33 שמתחיל, השורה 13, ראש השנה חל ביום ב', השורה הממשיך שלו, הוא נותן לנו את הרצף הנדיר. אם אנחנו ניקח את המולדות של הרצפים הנדירים, נשים אותם בלוח של, בדף אקסל של איראן, אנחנו יכולים לקבל את השנים בו חל הרצפים האלו. הרצף הנדיר שמסתיים בשנוש, בהי, אנחנו יכולים לראות שהשנה של תחילת הרצף היא הרבה אחרי השנים שלנו, וכאן לפחות בהי, זה פעם אחת משורה אחת, פעם שנייה משורה ב', וככה לאורך את כל התקופה. כמו שאמרנו, יש תשע, הרצף הנדיר חל 9 פעמים במחזור הלוח, 5 פעמים בשורה אחת, ועוד 4 פעמים בשתי שורות. הרצף הנדיר השני שמתחיל ביום ב', גם כן הצבנו על דף האקסל של איראן, וקיבלנו את השנים בו הוא חל, היה רצף אחד נדיר שחל כ-2000 שנה לפנינו. יש פה נקודה מעניינת שלא הצלחתי לנתח עד הסוף, שאם בקודם קיבלנו פעם אחת משורה אחת, פעם אחת משתי שורות, כאן אנחנו מקבלים דילוג, פעמיים 21 הוא דילג על שנה 36, ואחרי ה-21 האחרון אנחנו חוזרים לשורה 36. השפעת מולד זקן על רצפים הנדירים. רצף הנדיר שמתחיל ביום ב', נסתכל על המולד של השנה הראשונה, נראה שהמולד חל בשבת 18 שעות ב-12 בצהריים, ומספר חלקים בודדים אחרי 18. מספר החלקים הבודדים מספיק כדי ליצור מולד זקן, ולכן ראש השנה, א' תשרי, ראש השנה, נדחה כפולה משבת ליום שני. מספר השניות של אחרי מולד זקן הוא בין 67 שניות עד 0 שניות בעצם. אם נסתכל על הרצף הנדיר השני, שהסיום שלו חל ביום ה', נסתכל על המולד של אותו שנה, נראה שהשנה, המולד חל ביום ה', 17 שעות ומספר חלקים בודדים לפני מולד זקן של 18. זה נע בין פחות 73 שניות עד כ-7 שניות לפני מולד זקן. יש רצף נוסף מאוד ייחודי, כאשר הרצף, אנחנו רואים שלוש פעמים, אנחנו מקבלים א' ראש השנה בזהב, זהב, זהב. אני לא יודע, זה בא משורה שש, היא השורה הארוכה ביותר בלוח סמך א'. אפשר להגיד, לקרוא לזה מיסטיקה, משאלות לב, עובדות החיים, אבל הרוצה לבחון את גודל אושרו ואת רוב כבודו, יבדוק אם נולד במחזור הזה, במחזור השורה הזאת. מהו מקבץ בו, וגם מה המקבץ בו הוא נולד בתוך השנים של המחזור. כך ידע את גודל מתת השמיים שקיבל. פותחים וסוגרים בהתאם, כמו בתפילות ראש השנה יום כיפור,
המעבר בין פיוטים, מזמורים ופיוטים. אך באמת המחזורים של לוח העברי נעים באופן שונה. מציאות החיים ותדירות המחזור הזה אינו שכיחה ואינו מתממשת כמשאלות הלב. עובדות החיים אינן חופפות את מחזור הזהב ואפילו משופרות ממנו. תדירות המחזור הזה הפכה להיות מוכרת מהדברים שהצגנו במהלך ההרצאה הזאת, והרי היא לפניכם. לקחנו את מולד המחזור, הצבנו אותם שוב בלוח, בדף אקסל של איראן, וקיבלנו שיש לנו תקופות של או 13 מחזורים, בתוך רצף של 13 מחזורים, או 14 מחזורים, בהתאם אם יש מספיק מספיק חלקים כדי ליצור את המחזור ה-14. המחזורים, המחזור הזהב חל שלוש וחצי פעמים באלף שנה, או פעם אחת בכל 282-283 מחזורים. שאלות? נפתח לשאלות. אם יש שאלות, אני פתוח לשמוע, לענות מה שאני יכול על, על מה שהצגתי. יישר כוח על המצגת. תודה רבה. על ההרצאה המעניינת. אז שאלות. כן, אפשר לחזור לאיפה שחילקת איזו שורה לאלף בית גימול, ואיזו שורה אחרת במקביל גם לאלף בית גימול, ולא הבנתי למה... אתה מדבר על הפיצול, נכון? הפיצול של שורה נראה לי 35, פיצלת על אלף בית גימול, ובחלק השני כאילו אמרת שזה אלף בית, אבל לא פיצלת לגמרי אלף בית גימול, יש איזו סיבה ל... כן, אוקיי, שנייה אחת. אולי תוכל לחזור לשקף הזה, כי לא הבנתי למה הפיצול בכיוון אחד ולא פיצול השני, לא בכיוון השני. שנייה אחת. אוקיי, אתה מדבר על 35, נכון? נראה לי, כן, 35 פיצלת אחר כך לאלף בית גימול. נכון, אוקיי, 30, אוקיי, 35 ממשיכה לשורות 59, 60, 61. כן, הבנתי, אוקיי. אוקיי, עכשיו, אנחנו נחשב את מולד המחזור שקדם לתחילה של 59, אלו המולדות האלו. הוא לא היה לי בוואטסאפ, אתה לא עשית אותו. ונחלק את 35. בקיצור, אני אעזור בסדר, לא משנה לי. בקיצור, נתתי לירון מספר, וירון שתקח. מי שלא מדבר שיהיה במיוט. תודה. בבקשה, משפחת שילת, ייכנסו למיוט. ואת השולה 35 נחלק לפי מולד המחזור המקדים של שולה 60, 61. כן, זה כן הבנתי, אבל אחר כך אמרת שאולי 59. אליעזר שילת, תודה רבה. טוב, בבקשה. אוקיי. אוקיי, מה שהתכוונתי כאן, שורה 59 אני מציג פה כאלף ובית, נכון? עכשיו, הפיצור של שורה 59 היא לא כתוצאה מהשורה 33 או 34, אלא השורות של שורה 59 ממשיכות אליהם, אני יכול לפתוח את הדף אקסל שלי, אני לא זוכר איזה שורות הם, אבל שורה 59 ממשיכה פעם אחת לשורה אחת, וממשיך לעוד שורה שיגרום לנו לשורה 59. אז זה בעצם החלוקה הזאת לא קשורה לעניין שלנו פה, אתה רוצה להגיד שהגבול... נכון.
הגבול בין הגבול בין 59 א' ל-59 ב' לא מתאים לגבול בין 33 ל-34 כפי שמופיע פה בלוח. נכון, זה לא באמת נכון. מקביל פה. נכון. היא כתוצאה מהלוח המולד שממשיך, המולד הממשיך של שורה 59. כן, אז לצורך הלוח הזה, עדיף לא לפצל את 59 בכלל. כי אתה לא מדבר, זה מראה על משהו בכיוון הפוך, לא מראה על משהו בכיוון של... נכון, נכון. התלבטתי הרבה אם לפצל את זה או לא. אמרתי, אני צריך להיות... להציג את האמת, במרכאות. לכן פיצלתי את זה. והסבר, גם כן, מה שחשוב פה, מה שאמרתי, שאם אנחנו רוצים לדעת מספר פעמים שראש השנה חל בתקופה מסוימת, זה 5 שנים, 6 שנים, 3 שנים, לא מספיק להסתכל על 19 שנה, חייבים להסתכל גם כן, כן על בטח. ההמשך של 19 שנה. בטח, בטח, כן. טוב, תודה יצחק. אפשר לחזור לזהב, זהב, זהב, ולראות שוב מתי פעם האחרונה שזה קרה? זה היה בחיים שלנו או שזה לא היה? לא. כי חשבתי שראיתי איזה מספר שם. מתי זה יקרה שוב? אז זה שנה עברית, אוקיי, בסדר, הבנתי. הנה, בשנה 4,948, והפעם הבאה, כמובן 247 שנים אחרי זה, 5,841. יש לנו עוד 100 ו... כן, לא בטוח. 100 ומה, 80 שנה בעצם, נכון? כן, לא בטוח שנזכה לזה. אני, תלוי בהתקדמות הרפואה, לא? כן. אוקיי, עוד שאלות? עוד שאלות. האם יש עוד שאלות? טוב, אם אין שאלות, אז אנחנו עוד פעם מודים לך, לכם, על הדברים המעניינים האלה. שיהיה באמת הרבה זהב, זהב, זהב. אמן. כן, אז תודה רבה לכם. אז לגבי... שיות כפיים. לגבי הפעם הבאה, אז כנראה, אם הכל בסדר, זה יהיה בעוד שבועיים. עדיין לא בטוח מי יהיה המרצה, אני כמובן אודיע לכם. וכרגיל, אם נוכל לעשות את זה פנים אל פנים, נעשה פנים אל פנים, ואם לאו, אז שזה יהיה שוב בזום, עם הכל בסדר. זה קשור להתקדמות הקורונה. זה קשור לזה, אף אחד לא יודע באמת מה יהיה, אי אפשר לדעת. אז תודה רבה, יצחק, ולהתראות שכולם יהיו בריאים. כן. תודה רבה.